עכשיו אנחנו בעצם רוצים ללכת לדפדפן ולהוריד קליינט חדש. אז אני הולך להתחיל לבראוזר הזה, ועכשיו אני צריך להקליד למעלה את הכתובת IP של השרת. אז אני פותח את המקלדת, לוחץ עליה למעלה, מוחק בבקספייס את כל מה שיש פה, ולוחץ 192 נקודה נקודה 168 נקודה 0 נקודה 212 נקודותיים שיפט, לחצתי שיפט וזה זה 80 88 אנטר וולקאם טו דה הל. עכשיו אני פה, אני צריך להכניס יוזרניים ופסוורד, אוקיי? זה אמור להישמר, אבל זה רואי עם R גדולה, C 1 עד 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 יפה סיינים אוקיי יופי זהו. עכשיו אני עושה פה דאונלוד לקליינט, מוריד אותו, אני רואה אותו רץ פה למטה, מרגע שהוא סיים אני לוחץ עליו, ממזר את זה שלא יפריע לי או סוגר את זה, זה כבר לא מעניין אותי, זה פתחתי וטעותי מקודם, ממתין שזה יעלה. תרשום את התגובות בפייסבוק, יופי, רן רן ויש בעיה של ג'אבה כמו שהיה בעיה מקודם. אני עושה לו נקסט, נקסט, נקסט. אם זה יעבוד, פיקס, אם זה לא יעבוד, אני אעשה גם סרטון איך מתקנים את העניין הזה של הג'אבה. תגיד לי, בואי אנחנו נראה לך, אנשי הייטק השני. לא, לא, לא בעיה שלכם. אוקיי, אתה רואה, הוא מזהה כבר את הגייטווי, הוא עושה הכל. אוקיי. אם יהיה מצב שהוא לא... עכשיו הוא מזהה והכל תקן, צריך לחוץ לאנץ' וסיימנו. אם הוא לא מזהה את זה ואתם לא רואים את זה, אז אני הולך לפה, אתם תהיו במצב הזה, תתקעו במצב הזה בעצם. זה גם מצב שיכול לקרות. אני לוחץ מנואלי, ועוד פעם, פה, מכניס. לוחץ פה ומכניס. 192.168.0.212, apply. error, למה? כי לא שמתי 80.88. 80.88, apply. running. add to favorites. שיהיה לי תמיד, ועכשיו אני רואה את זה פה, זה מצב והוא לא מזהה, זה יכול לקרות. עכשיו הוא זיהה לי את זה פה, לחצתי עליו פעם אחת, וקונטיניו. עכשיו הוא מורה לי את הפרויקט. פעם אחרונה שזה קורה פה. הנה הלאנץ' שהיה מקודם, שכאילו היה לנו כבר, אבל דימינו שאין אותו. התווסף הכפתור גם שם, ראיתם? נכון. זהו, אתה יכול לעצור סדר.